לפני כמה חודשים גיסי נעלם. אני לא רוצה להישמע היסטרית, אבל זה עניין של חיים ומוות. צריך את הדירה שלך, תספיד לשבוע. מה זה האור הכחול הזה? חייזרים חרדים? פשוט לא אהבתי לראות אותו ככה. אני יודע, אנחנו נעשה מה שצריך לעשות. תצאת החוצה, בבקשה! בוא, אני מוציא אותך מפה. אם עכשיו אני יוצא מכאן, הם יעשו אותי. שנייה! הייתי נשואה שם כמעט שנתיים. בחירה שגויה, הכישרון הכי גדול שלי. פושע, זה משהו. אחותי נשואה לפושע. מצלמה, איפה מצלמה? ואתה חמוד שאתה איתי בכל העניין הזה. אתה לא יודע שום דבר על הבחורה הזאת. אתה לא יודע מה התוכניות שלה, כמה נזק היא הולכת לעשות. אתה יודע מה הבעיה שלך? שאתה שחקן במשחק שאתה לא מכיר בכלל את החוקים. היי. אני לא כזאת מפחידה, נכון? Thank you.